שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. לפני כמה ימים בא אליי חבר, ישב פה אצלי בחדר, והוא הסתכל על ארון הספרים שלי והוא אמר, יש פה ספר מעניין. האיש שחשב שאשתו היא כובע. ספר מעניין. זה על אנשים דפוקים בראש, שיש להם בעיות מוזרות במוח. אז נגיד מישהו שחושב שאשתו היא כובע, אז הוא ניסה לחבוש אותה. זה ספר מעניין. לא ספר סיפורים, זה לא ספר שמישהו כתב והמציא. זה כאילו מקרים אמיתיים שרופא נתקל בהם. והוא כתב על זה ספר, זה מקרים אמיתיים. אז הבחור הזה שישב אצלי פה בחדר, הוא אמר, אולי תיתן לי את הספר לקרוא. אז אמרתי לו, סבבה, אבל תחזיר. ואז הוא אמר, רגע, מה, אז אני צריך לבוא לפה עוד פעם? לא, אז אני לא אחזור, לא, אז עזוב, לא צריך את הספר. הוא כאילו כל כך סבל במפגש איתי, שהוא לא רצה להתחייב, לקחת ספר ולהתחייב להיפגש איתי שוב, כי זה היה כזה גרוע המפגש איתי, ככה אני מבין. אז הוא לא רצה לקחת את הספר. טוב, לפחות הוא לא לקח את הספר וגנב אותו. ספר מעניין, אולי אני אקרא אותו בעצמי. למחרת הזמינו אותי מישהו אחר לבית שלו, יש שם ערב פיצה עם בורגר. הם לקחו פיצה, שמו על זה בורגר וגבינה וזיתים, שמו בתנור, אבל אני פחדתי לאכול את זה. לא מטעמי כשרות, אלא מטעמי כאב בטן, מה זה? פיצה עם המבורגר ביחד, גם הייתי די מלא, לא הייתי רעב, אז לא אכלתי. אבל היה נחמד במפגש הזה. זה נחמד שיש אנשים שחברים. אני מחפש חברים, אין לי חברים, אני מחפש חברויות. מחפש לעשות משהו, כי אין לי חיים ואין לי חברים, אין לי עבודה ואין לי חברה ואין לי בת זוג ואין לי כלום. בעצם יש לי רק סרטונים ביוטיוב. אין לי מה לעשות בחיים. אני יכול לראות סדרות וסרטים, אבל לפעמים פשוט אפילו אין לי כוח לראות את הסדרות. אני כאילו יושב ולא עושה כלום כל היום, יושב ועושה רפרש ביוטיוב לראות כמה צפיות היה. אני עושה רפרש לראות מתי יעלה החדש של סטטיק ובניאל תבורי, כדי שאני אעשה לזה פרודיה. היום גיליתי שהשיר החדש של סטטיק ובניאל תבורי, שקוראים לו סתם, יעלה בעוד 4 ימים, ביום ראשון 25.9.2016. אז מה אני אעשה עכשיו 4 ימים? אני החלטתי הפעם לעשות פרודיה מושקעת. אני אחשוב על מילים טובות שגם דומות לשיר המקורי, למילים המקוריות, וגם שיהיה להם משמעות. אני לא אגיד סתם בננה, פיצה. אני אחשוב על שיר כאילו איכותי. אני אחשוב, אני אשקיע בפרודיה הזאת, ואני מאוד מקווה הפרודיה שאני אעלה על השיר סתם של סטטיק ובניאל תבורי תעבור את השיא שלי בצפיות, שעומד כרגע על 192 אלף צפיות. אולי זה יהיה הסרטון הראשון שלי אי פעם שעובר את ה-200 אלף צפיות. אז אני אשקיע מאוד בפרודיה שתעלה. השיר של סטטיק ובניאל תבורי יעלה בעוד 4 ימים, ביום ראשון. איך אני יודע? כי נכנסתי לדף של סטטיק, נכנסתי לדף פייסבוק של בניאל תבורי, ואפילו לדף של ג'ורדי, כדי לחפש רמזים, מתי יעלה הקליפ החדש. וכל פעם עשיתי רפרש כדי לראות מה הם מעדכנים, בניאל תבורי רשם שזה יעלה ביום ראשון. אז עכשיו אני אחכה עד יום ראשון, ואז אני אשקיע ככל יכולתי,
ואני מקווה שהפרודיה על השיר סתם תהיה הסרטון הכי נצפה שלי ועם הכי הרבה לייקים. גם חשבתי על זה, כל הזמן משעמם לי, אז אני מוכן לעשות סאבסקרייב לכל מי שרוצה. אני מוכן לעשות סאבסקרייב, סאב, אני אעשה סאב לכולם, אין לי בעיה, כי משעמם לי, אבל אני רוצה שבתמורה תעשו סאב גם לי. אז מי שיעשה לי סאב, אני מוכן לעשות סאב חזרה. למרות שאני אבא קרירה, סלב המפורסם, שיש לי 15,700 רשומים, אני עדיין... אני אשמח לראות ביוטיוב שלי גם סרטונים של אנשים שיש להם פחות צפיות ממני. דווקא זה טוב, זה ייתן לי הרגשה טובה, שלי יש נגיד 1,000 צפיות, אז זה יהיה מישהו עם 100 צפיות, אז זה ייתן לי הרגשה טובה. כי בדרך כלל אני רואה אנשים שיש להם 10,000 צפיות ולי יש רק 1,000, ואז זה נותן לי הרגשה פחות טובה. טוב, אז תצפו בסרטונים שלי ותתכוננו לפרודיה על השיר סתם החדש של סטטיק ובן אל תבורי. אני מקווה שהוא יהיה להיט גדול ושהפרודיה שלי תהיה גם להיט גדול ותשבור את צי הצפיות, שתעבור את ה-200,000 צפיות לסרטון אחד. טוב, המשך צפייה מענה בסרטונים של אבא קריר. אני מזמין אתכם לראות סרטונים ישנים שלי גם. אני 9 שנים ביוטיוב, ויש לי סרטונים ממש טובים, שפעם הייתי משקיע ממש טוב. אז אני ממליץ לכם לראות סרטונים ישנים, ולא לשפוט את אבא קריר, אותי, על פי... סרטון מפגר זה או אחר שראיתם, כי באמת עשיתי הרבה סרטונים מפגרים, בעיקר בתקופה היותר מאוחרת, כי היה לי תקופה כזאת שהייתי עושה סרטונים מפגרים, כי היה לי נורא משעמם ורק רציתי שיהיה לי עוד כמה צפיות ועוד כמה לייקים. הייתי עושה 7 סרטונים מפגרים ביום, אבל חוץ מזה היו תקופות אחרות בקריירה של אבא קריר שעשיתי סרטונים ממש טובים והשקעתי ועשיתי סטנדאפ ושירים מקוריים ופרודיות גם על הרבה שירים ישראלים וגם לועזיים. ואבא קריר זה לא רק זה שאוכל שווארמה ושוקו ובמבה, כי יש לי 3,400 סרטונים, אז מתוכם נגיד 100-200 אכלתי דברים. מה עם שאר ה-3,000? יש סרטונים שאתם תראו אותם ואתם תופתעו כמה אבא קריר היה פעם איכותי. אז לא לשפוט אותי על פי סרטון מפגר שראיתם. גם אם ראיתם 20 סרטונים מפגרים של אבא קריר, זה לא אומר שכל ה-3,000 סרטונים הם מפגרים. יש לי סרטונים ממש טובים שיפתיעו אתכם ממש. אתם תראו את זה ותגידו, בוא נעה, בקריר הזה יוצר גאון, למה הוא עשה דברים מפגרים שיהרסו לו את הקריירה? חבל, כי יש לו סרטונים ממש גאוניים. אז תחפשו, תסתכלו, אבא קריר, תראו אחורה, תראו את הסרטונים שלי הישנים גם, ותראו מה זה איכות שהיה פעם. ואני מקווה גם לחזור לעשות סרטונים איכותיים, החל מהפרודיה על השיר סתם של סטטיק ובן אל תבורי, שאני מתכונן להשקיע את כל נשמתי על הסרטון הזה, על הפרודיה הזאת, כדי שהיא תהיה הפרודיה הכי טובה והסרטון הכי טוב שעשיתי אי פעם, עם הכי הרבה צפיות והכי הרבה לייקים. ואני גם משתדל לא לעלות סרטונים כל כמה שעות. פעם הייתי מעלה 7 סרטונים ביום, אז הבנתי שזה טעות גדולה, כי אנשים אין להם סבלנות. גם מי שמאוד אוהב את אבא קריר, אין לו סבלנות לראות 7 סרטונים ביום. אז זה, בגלל זה מספר הצפיות היה נמוך, כי אנשים היו מדלגים על סרטונים ולא רואים הכל.
אז עכשיו, רק עוד 4 ימים, יעלה הסרטון החדש של סטטיק ובנאל תבורי, ואז אני אעבוד על פרודיה. אז אם לא יהיה לי רעיון גאוני לעשות סרטון ב4 ימים האלה, אז יכול להיות מאוד שאני לא יעלה אף סרטון עד שיעלה השיר החדש של סטטיק ובנאל תבורי, סתם, ביום ראשון, ב-25.9.2016, בעוד 4 ימים. טוב, אז להתראות ותצפו בסרטונים נוספים של אבא קריר. ותופתעו לטובה. יאללה, ביי, להתראות. צ'או, סלמנט.